היצירה של יהודית הספורטס, גרדי, היא חלל אפל, ובו שש הקרנות DVD של נופי ביצות ויערות בצפון גרמניה. העבודה נעשתה בשילוב טכניקות, צילום, רישום והנפשה. נקודת אור לבנה שנעה על פני הדימויים המוקרנים, מחפשת משהו בתוך הנופים האלו. התנועה האיטית של הדימויים והמוזיקה הדרמטית מעצימות את תחושת המסתורין בעבודה. כמו בעבודות הקודמות שלה, יהודית הספורטס מפגישה עולם אישי ואוטוביוגרפי עם עולמות פורמליסטיים ואסתטיים. השם של העבודה מורכב מראשי התיבות של השם שלה וחמשת האחים והאחיות שלה. נראה שכל אחת מהקרנות האלו היא סוג של נוף אישי מנטלי של כל בן משפחה. כולם יחד יוצרות מרקם משפחתי שלהם. הנוף של הביצות והיערות נקשר גם באומנות וגם בספרות לתת מודע ולמסתורין. אפשר לראות בעבודה הזאת משל גם לזיכרונות הפרטיים והמשפחתיים, ובמובן מסוים, כמו במאה ביצה, הזיכרונות האלו עולים כמו הענפים של העצים שאנחנו רואים ביצירה. כל המראות האלו, יחד עם המוזיקה שחיבר אחי האומנית, גם ליאל ספורטס, סוחפים את המתבונן לתוך עולם שעוטף אותנו מחוויה כוללת וחד פעמית.